שלום, קצת אחרי 8:30 ברדיו ירושלים. סלט גרוב, התוכנית המחתרתית של רדיו ירושלים למוזיקה חדשה. רוב התוכנית היום נקדיש לאלבום חדש שהגיע לא מזמן אלינו לתקליטייה. את החלק השני, לקראת סוף התוכנית נגיש לכמה וכמה להקות ירושלמיות צעירות וחדשות שיופיעו בזירת הנוער בסוף החודש. אבל בינתיים נגיד ערב טוב לאורח שנמצא איתי כאן באולפן, ערב טוב לך מאיר אריאל. מה שלומך מאיר? לפני שנתחיל, נתחיל לשמוע את מתוך הדיסק החדש בהופעה שנקרא דלתות נפתחות מעצמן. נשמע את השיר הראשון, אני מקווה שכולם מכירים אותו כבר. להיגמל מזה, או לא,
השיר הזה נקרא שיר ממחלק מוסר השכל. כן. ושוב ערב טוב למאיר אריאל. ערב טוב. שאיתנו באולפן. הדיסק הזה מתעד הופעה שנערכה לפני שנתיים בערך. כן. בהארד רוק קפה. שכבר לא קיים. כן, שנסגר, כן. אתה רוצה לספר בכמה מילים על ההופעה עצמה ועל הדיסק שיצא בעקבותיה? כן, בעונג רב. זה מעין מפגש, אתה יכול לקרוא לזה פגישת מחזור, של חברים שיצאו לפני כ-10 שנים למסע הופעות ברחבי הארץ, בסגנון קצת פתוח, קצת צועני. קראנו לזה אז מסע הבחירות המופלא, ותיעדנו את זה אז בווידאו שיצא בסרט שנקרא מסע הבחירות של מאיר אריאל, שבעצם היה מעין מפגש, חוויית מפגש שלנו כנגנים וזמרים עם קהל שספק אם היה בא להופעות. ואת החוויה הזאת תיעדנו, ולזכרה התכנסנו לפני כ-2 בהארד רוק קפה, על מעט, כמו שאומרים, להחליף זיכרונות באמצעות הופעה שקיימנו. לקראת הבחירות שעמדו להיערך יומיים אחרי זה. נכון, ההופעה הייתה יומיים לפני הבחירות, נכון. גם המסע הוא היה ערב בחירות 88 בעצם, כן. אני אגלה לך שאני ב-88 ראיתי פעמיים את ההופעה הזאת, לא בהופעות שתועדו בסרט, אלא שתי הופעות עם להקת קריזמה בצוותא, כן. וגם ראיתי בהופעה בהארד רוק קפה. כן. וסך הכל, ההופעות היו די דומות מבחינת החומרים. זאת אומרת, כאילו במסע בזמן ההופעה עברה מ-88 ושוב חזרת ו... לא היו שירים, למשל, מהתקליטים שבאו אחרי 88. נכון. בין 88 ל-96. זה נכון. אם אתה זוכר, בהארד רוק קפה הופעתי גם עם להקה שנקראת זרעי קיץ, ואיתם שרנו שירים יותר חדשים שיצאו בתקליטים אחרים. ובתוך המסגרת של הופעת זרעי קיץ, ערכנו את קריזמה, ועם קריזמה פשוט זה תופעה כל כך נדירה, שעד שהחבר'ה נפגשים, שמה שהצלחנו להספיק לעבור עליו ככה ברפרוף, באיזושהי חזרה וחצי, את זה החלטנו לבצע בהופעה, תום לקפוץ עם משהו שלא בדקנו אותו קודם. לכן הרפרטואר להופעה המסוימת הזאת היה יחסית מצומצם, ובעצם זה היה יותר שחזור כמו תיעוד לצורך הפרוטוקול המוזיקלי, נגיד, של הקשת המוזיקלית בארץ, להגיד... בסקירה לאחור של 10 שנים, הייתה גם תופעה שנקראה קריזמה, וזה מה שהיא כללה, שירים כאלה, שירים אחרים וכן הלאה. אתה מופיע ממש הרבה, זאת אומרת, כן. לפחות בירושלים, אתה מופיע הרבה גם בירושלים, יחסית לאומנים תל אביבים אחרים, אתה מגיע די הרבה, לידי שגם אתה גם מופיע בוודאי במקומות אחרים בארץ, ו... התיעוד נעשה, התיעוד של הוידאו נעשה להופעה שלך עם קריזמה, והתיעוד ההופעה הזאת הוא עוד פעם תיעוד של הופעה עם להקת קריזמה. מה עם תיעוד של הופעות אחרות, למשל הופעה עם זירי קיץ, או הופעות שאתה מציג עכשיו? שאלה טובה ונכונה. תודה. עם זירי קיץ, היא מתועדת, רק לא הוצאנו את זה, כי פחדנו להוציא דיסק כפול, זאת האמת, שלא בהכרח מתקשרים זה לזה. ויתכן ונוציא את הדיסק של זרעי קיץ בעוד כשנה וחצי או שנתיים. הופעות שלי עם גיטרה לבד, יש תוכנית להתחיל את העד דווקא פה בירושלים, אולי בצוללת צהובה, okay. שיש להם ממש את הציודים המתאימים, ומתוך כ-10 או כך הופעות, אנחנו מתכננים דווקא כן להוציא דיסק כזה. אבל לא יכול להתחייב לך על זמן. קריזמה זה פשוט הייתה הזדמנות, כי זו תופעה שקורית בלי שאתה יכול לשער אותה. אם אני אגלה לך שכל העסק קרה בגלל שמיקי שביב, אחרי כ-6-7 שנים שלא היה בארץ, חזר ארצה פתאום בהחלטה של רגע, והרים טלפון ושאל מה נשמע, בוא נעשה הופעה של קריזמה, זה מה שהוא הציע. אמרתי, יכול להיות, זה רעיון טוב, וככה זה התחיל להתגלגל, ופתאום גם ריאה הגיע מחוץ לארץ, ריאה מוכיח, ואז התגבשנו, קראנו למשה לוי שיחזק אותנו, יפנק אותנו קצת עם האמון שלו, ואמרנו, מה שנעשה בחזרה וחצי נעשה, וכל היתר שייך להופעה בבחינת שמחת מפגש. נקליט את זה. אם זה תופס גם אחרי שנגמרה כל השמחה של הפגישה בהופעה חיה, אז נוציא את זה בדיסק, ואם לא, אז לא.
לשמחתי, זה לקח לי הרבה זמן להחליט לרצות להתעמת עם החומר ולראות אם אפשר להוציא מזה באמת דיסק שמכבד את עצמו, כי מה שקורה בהופעה חיה, אפילו זו טעות איומה ונוראה, זה פשוט חלף ועבר כן. בהופעה חיה. על דיסק זה לא סובל, והיינו צריכים לנקות לא מעט דברים ולכווץ קצת שהופעה של 3 שעות התכווצה ל-50 וכמה דקות. עכשיו מיקי שביב בארץ. מיקי החליט לי להשתקע. עכשיו כשיוצא הדיסק הזה עם תיעוד ההופעה, יש סיכוי שגם הופעות נוספות של קריזמה יתחילו לעבור ממטולה עד אילת? ממש מסע מהסוג שאתה מדבר עליו, זה אנחנו קצת רחוקים מלחשוב עליו, אבל הופעות לצורך הקידום של הדיסק, בעיתוי נכון וטוב, אני מאמין שתהיינה. מיקי עצמו, מיקי שביב בארץ, גם השלים עכשיו דיסק, ובקרוב יצא ודאי בחגים. ככה שאני... הוא כולל גם את השיר שהוא שר כאן? דווקא את זה הוא לא כולל. בשביל לעזוב לקריזמה איזה בונוס, אתה יודע. זהו. אז בואו בינתיים, לפני שנמשיך ונדבר על הדיסק הזה, גם נשמע קצת ונחזור לאווירה של ההופעה. ועם השיר השני, טרמינל, והוא קיבל עיבוד שונה מהתקליט. כן, כן. בכלל, במאמר מוסגר, הקו של הלהקה היה לקחת קטעים ידועים ולפתוח אותם פתאום באמצע לאיזשהו מסע ולחזור בחזרה ולגמור. שירים לפעמים, היית יודע איך הם מתחילים, לא היית יודע איך הם גומרים. אז הנה ככה מתחיל, ותכף נראה עוד 5 דקות, זה נגמר. באמת עושה לי טוב לראות מטוס גדול ממריא דרך דמעה שקופה. אחר כך כבר יותר קל הלחץ על העין השטופה. לוקח לי אחר הצהריים חיובי, נוסע לנמל. לעצמי אני אומר בדרך גם מזה עוד נצטרך להיגמל. עצמי אומר לי בהגיינו מה, נתחיל כל יום להתעמל ולמלמל, מה נעשה ג'וגינג? טרמינל, je t'aime, I love you, טרמינל בלוויה. הדלתות מנחשות אותי ונפתחות לי מעצמן. אני נכנס לאט עם הרבה טקס וישמן. בכל האינטרקונטיננטליה מדקדקת לי כאן וכאן וכאן. לוקח את עצמי לשירותים להירגע, מציץ אחר כך בראי, רואה שם משוגע. חתיכות כמו טרמינל רבות יש מסוגה. עומדת שם קשתית, שני רימות עם הגיל גדול, זר קצר כמו איזה מטען חשוד ליד דוכן סוויסר. קצין הביטחון תוקע בה, מבט חודר, שאתם מי לב יו, טרמינל ברמיר. רץ ללוח הטיסות למצוא לי המראה, יש לי סרט סירוס דרך דרום עוד שעה. רמקולים אלו מסים נותנים לי התראה, גם בצד פתאום אני מרגיש כמו הפרעה. הולכת ונלחצת היא החוצה הפרעה. I love you, טרמינל בחזרה סוויסרה להספיק את טרמינל. חתיכות כמו אתה מדפדף בכל ג'ורנל, אך היא כבר לא שם, סינה ביטחון כנל. רמקולים מנומסים עם טון יותר תקיף, אני צריך כבר לעלות למעלה להשקיף. כאן בצד זה כל הזמן הולך ומחריף. נשימה אני נתקל במקל, אור שקיעה גדול בסמבר עם עוד נמדל. בואינג של סוויסר מחליק עוצר ומחכה. חכה בואינג, חכה בואינג, בואינג
הדמדם מתחיל לרוץ ומתרומם, לאט לאט ממריא אל תוכאות עם העומד, דרך הדמעה של אלי קצן המשתום. טרמינל שיותר מילה מיותר מינל ולמיד אני מתחיל לספוג את זה כעוד התלוצצות, דומת שמי הערב מדליקה את פוצצות, בשדה למטה מתחילה התרוצצות, כאן בצד כבר משתחררת לי התקבצות. אין תשתחררתי הרופאים, המליצו לי ביקור חודשי בנמל התעופה, באמת עושה לי טוב לראות מטוס גדול ממריא דרך דמעה שטופה. עכשיו כבר יותר קל הלחץ על העין השטופה, השלופה, תלופה, צלופה, תלופה, פרופה, תרופה, צרופה, צרופה, תלופה, הקשופה. הנה ככן עצמי אומר לי, הייתה לנו תרופה. לומינלט? לומינלט. לומינלט היה פעם. כן, שתסביר לי פעם אחת, מה זה לומינלט? זה היה פעם נר הרגעה, שהיו תוקים לתינוקות, שהיו נתקפים בכאבים, במחלות של ילדים. זה מרגיע אותם, זה פשוט תרופת הרגעה. בזמנו, אני הייתי הורה צעיר, ובזמנו כשהשיר נכתב, זה היה דבר מאוד ידוע. כמו שאם אתה הורה, אז אתה ודאי מכיר את התרופות הרווחות בשוק שילדים לוקחים עם קצת שאלת, או זה היה מרגיע אותם. וחשבתי שהשיר כולו הוא מעין תרופת הרגעה כזאת. כל ההופעה, גם ב-88 וגם ב-96, נקרא מסע בחירות. כן. הרבה דברים השתנו מאז 88 בארץ, והרבה כן. דברים גם נשארו אותו דבר. כן. אתה במהלך ההופעה אז, וגם בהופעה החדשה, כן. עשת מין נאום בחירות, שהסברת את המצע שלך, ולמה צריך לא להצביע לך. כן. מה השתנה מאז ועד אותו זמן, ומה היית משנה עכשיו? בנאום הזה. באמת לקראת ההופעה בהארד רוק קפה חשבתי שחלק מהמרכיבים שמאפיינים את הסלט הזה שנקרא קריזמה זה מין נאום בחירות. ומה שעשיתי בהופעה עצמה היה מעין יציאת ידי חובה, אתה יודע, מעין נאום בחירות. לא שאני לא התכוונתי לדברים, אבל הם לא ממש עם... חצובים מדם ליבי, בוא נגיד ככה. העיקרון של נאום בחירות היה יותר גימיקי, היה יותר לעשות את זה איפכא מסתברא, לנסות לזרוק לצופים אפשרות של תפיסת כל העניין הפוליטי כמשהו מגוחך או מופרך מעיקרו. ניסיון כזה להכניס מחשבה לראש. כן, בהופעות שאני זוכר ב-88 הייתה מין הופעה כמו הופעה של קוסם, או הופעה משהו כזה, עם כל מיני קונפטי שפים באוויר בזמן הנאום. כן. זאת אומרת, משהו מאוד, נגיד, קרקסי מהעניין. קרקסי או אמריקאי בחירותי, אם אתה טיפה מכיר את המסעי בחירות האמריקאים, קונפטי וכל מיני כאלה, זה חלק מהסיפור שלהם. וחשבנו שהארץ היא פשוט, החברה הישראלית בעניין של הבחירות מחכה את ה... דגם האמריקאי יותר ויותר עם מסעי הבחירות והקמפיינים למיניהם, ורצינו להיכנס על זה, אבל גם יותר
גימיק של יחסי ציבור. ואני חייב להגיד לך, לצערי, לא רק שהדברים לא השתנו בארץ, אלא לרעה, אם כבר, הוראו אותם דברים שעליהם בזמנו דיברנו, שנקודת המוצא היא דווקא בן אדם בביתו הוא, ושהוא קובע בעצם איך זה הכל נראה, ושהשלטון בעצם אמור לשרת לו, הוא תדמית נוף נפשו הוא, או מתאר אזרחותו הוא, של כל אחד ואחד באשר הוא. זה נשמע אולי טיפה קצת... סליחה על הביטוי, קצת מסולסל, או טיפה... בהרבה רעיונות איתך זה נראה כאילו הדעות שלך מאוד מוצקות ומנוסחות היטב, אבל מה אתה חושב שמקומו של אומן או של זמר, כותב מילים בחברה הפוליטית שלנו, אם יש לו חובה או מעבר לזה להגיד את דעותיו או להפיץ את דעותיו, או שזה עניין של כל אחד... בהחלט אני חושב שזה עניין של כל אחד. אני חושב שאומן חייב להיות נאמן, אותו שורש, אומן ונאמן, לאמינות העבודה שהוא עושה, האומנות שלו. לזה הוא חייב להיות נאמן, הוא חייב להוציא עבודה שלמה מתחת לידיים. יש ויכוח של שנים ארוכות, האם הוא גם חייב להיות אדם מוסרי, או שהוא יכול לפרוץ כל גדר מוסרית, על מנת לעבור חוויות רגשיות כאלה ואחרות, ועל מנת להגיע למצב יצירתי כזה וכזה, כדי שהוא יוכל להביא את היצירת מופת שלו. ויש ויכוח כזה. האם על האומן ללכת לרצוח על מנת להוציא סיפור על החטא ועונשו, או שכמו דוסטויבסקי הוא לא חייב לרצוח ממש. אז יש על זה ויכוח. לדעתי, כל אדם במקום שלו, מההרגשה שלו, הבעיה יותר מסובכת כאומן, ממילא זה אדם שמדבר על בעיות חברה, ומעיד על דברים, ועושה שימוש במציאות, על מנת לפחות להשתדל להעיר דברים בצורה מסוימת, והפוליטיקה זה חלק מזה, והוא גם אזרח. הוא למעשה צריך להיות מסוגל להעיד על הדעה המנוגדת לדעתו הפרטית כאזרח, והוא חייב לתקוף אותה בכל צורה, באומנות שלו. במציאות החברתית שבו הוא חייב להביע דעה או להצביע, זה לשיקולו, זה שיקולי ההישרדות שלו. זה אני לא שופט איש שלא מביע דעה וגם לא מחייב אותו. מבחינתי אדם שמצביע בקלפי הוא גם כן לא חייב. כל בן אדם בעיניי הוא ישר וטוב אם הוא אומר, אתה יודע מה ידידי? לך אתה תצביע ולך אתה תקבע בשבילי ואני מבטיח לך, לא אבוא אליך בטענות. מה שיפול לי ליד, אני אנשק לך את הידיים. יש עמדה כזאת. אדם לא חייב ממש להביע את דעתו. הוא יכול להגיד לך, לך אתה תעשה, כאילו, ואני סומך עליך שתתנהג בסדר. ככה שאומן בטח לא חייב, הוא יכול להגיד לטובת האומנות שלי, שלה אני נאמן, ורק לה אני שומר אמונים, אם דעה פוליטית כזו או אחרת עלולה לסכן את האפשרות של האומנות הזאת לעבור לסוחר, כמו שזה נקרא לצרכן, אז אסור לו לדבר, כי הוא אסור לו לפגוע באומנות שלו. יש די הרבה אומנים בארץ, לא הרבה, יש כמה וכמה אומנים שמביעים מדי פעם עמדה, אבל הרבה פעמים העמדות שאומנים מביעים נראות מאוד פלקטיות וחד-ממדיות, ולעומת זאת אצלך זה נראה מאוד רב-ממדי ומאוד קשה להצביע ולאפיין את נגיד את העמדות הבסיסיות שלך. נגיד שיר כמו מדרש יונתי שהיה בירוקות, הוא כן. שיר מאוד חזק, כן. אבל האמירה בו היא מאוד מורכבת, מאוד, גם מבחינת הלשון וגם מבחינת האמירה עצמה. זה לא קצת מכביד על העברת המסר? אם היית אומר בשניים שלושה משפטים את מה שנגיד ברעיון הכללי שאתה רוצה להגיד, זה לא היה יותר פשוט בשבילך? בגבי מדרש יונתי, שאולי רבים מן המאזינים לא יודעים במה מדובר, זה שיר שבאופן מיוחד נכתב ברמת, נקרא לזה השכלה, ברמת השכלה של תלמידי ישיבות או של רבנים, והוא ממש לא מופנה, נקרא לזה ככה, לבורות החילונית. הוא מראש יוצא מנקודת מבט
שמי ששומע אותו חייב להיות משכיל, חייב לדעת את הלילות, נגיד התנ"כיות והמדרשים שסביב שיר השירים, במידה מסוימת לדעת מהי שנת שמיטה, כי השיר מופנה לעשות חשבון דווקא עם אנשי הדת, כמו גוש אמונים למשל, אם אתה שואל אותי כתובת שאליה היה מכוון השיר אז, ישירות לגוש אמונים, שבדרך כלל לא נוהג לעשות, וזה לא נכון לעשות. פה חרגתי, פה קצת עברתי על איזושהי אתיקה מסוימת שלקחתי על עצמי, שלא להתייחס למפלגה מסוימת או גוש מסוים, אלא להתייחס לתופעה כללית, ואנשים כבר יפסיקו את המסקנות לבד. פה ממש חיוונתי חץ אל כל התפיסה של ארץ ישראל השלמה, ולבוא אליהם בטענה אחת בסיסית, שאתם מפקירים את ארץ ישראל. עד שלא דיברתם על שמיטת הארץ, אתם לא אוהבי הארץ. ורק הם יכולים להבין את זה. כי להגיד לחילון, לדבר עם אנשים חילוניים, או שיחה לביטוי בורים בנושאים שקשורים בתורה, חבל על הזמן, כאילו, כי הוא לא יודע על מה אתה מדבר. אין לו את הקודים האלה, אין לו את ההתמצאות בנושאים. הוא יגיד לך, מה זה שמיטה? על מה אתה מדבר איתי? מה פתאום לשמוט את האדמה? השיר הזה, מדרש עינתי, הוא לפחות חלק ממנו, חלק מרכזי, הוא הופיע בסרט, מסע הבחירות. כן. אבל הוא לא היה בהופעה ב-96, זאת אומרת, אפשר להגיד ש... כבר אין טעם להגיע לדברים כל כך מורכבים בהופעה כיפית כזאת? לא בהכרח. יש אנשים שדורשים את השיר הזה אחרי כל כך הרבה שנים. עדיין הוא חסר להם בהופעות. ומעטתי להופיע איתו כי הוא שיר לא קוקטיבי כמו שדיברנו קודם. הוא גם קצת עושה את זה בכוונה. שלא יבינו באמת לאשורו של דבר על מה הוא מדבר כדי שלא ייכנסו בי, פשוטו כמשמעו, כי יכול להיות שאם הייתי מדבר בצורה פשוטה, אנשים שמבינים דברים בצורה פשטנית, זה יכול להיות להם בשבילהם סיבה להתנכל לי בצורה שאנחנו מכירים. אני די פחדן. אז הנה בינתיים בואו נשמע את מה שמופיע בדיסק בתור נאום הבחירות. אוקיי. ואחר כך נצא להפסקת פרסומות קצרה. דבר, לשלם מס שפתיים לאירוע שמדובר במסגרת של מסע בחירות, אז נאום בחירות קטן. לפני 8 שנים, 9, לא הצבעתם בשבילי כי פחדתם שאני למד אתכם ערבית מכיתה ג', שאני אכריח לעמוד אתכם כל בוקר לפני הראי ולהגיד מי אני, מה אני, שמה אני, למה, שאני אפריע לכם לדבר עם הידיים, לא הייתם מדברים אצלי עם הידיים. בשביל זה לא הצבעתם בשבילי אז, בשביל שאני אאלץ אתכם לתת למשפט של הזולת שלכם להגיע עד לנקודה, עד לנקודה שלו, עד לנקודה שלו, משפט של זולתכם. בשביל זה לא הצבעתם בשבילי, ועכשיו אני אתן לכם עוד כמה סיבות למה לא כדאי לכם להצביע בשבילי. זה לא רציני, זה בסגנון חצי רפ, חצי גרפס, אבל בעיקר קרפ. אם כן, לא תצביעו בעדי, כי אני טוב ומיטיב, מעמיק ומרחיב, מרים ומלהיב, מלא איכות גדוש טיב, גם שומע, גם מקשיב, כל אדם מאוד מחשיב, משחרית עד מעריב, רק לא דוגמה להיפראקטיב, אבל מה חרוץ למיקי שביב? לא תצביעו בעתי, כי יהיה לכם טוב, בלי פצע, בלי מחור, הכל מול, הכל קרוב, בלי מיעוט, בלי רוב, אף אחד לא מת ברחוב, ורק חושבים איך לאהוב, ואפילו אוהבים לחשוב. ויש הרבה על מה לכתוב, ויש מספיק זמן לשלם חוב. איך זה?
מספיק זמן לשלם חוב. זה מרגיש כל כך טוב, באמת, זה לא משנה מה, אבל בכל זאת לא תצביעו בעדי, כי הכל יזרום בנחת, מלפנים מאחור, מעל ומתחת, עם כניסה חלקה, יציאה מוצלחת, בכל הצנרת, במדבר, במקלחת, בכל הסביבה, על הצלחת, שהנפש בגוף מתרווחת, הרוח לנשמה נפתחת, הכל מניפים מטפחת, וכולם מודים שהעסקה מוצלחת, התזרים ההזרמה מהפה למעלה ועד החום לתחת. לא תצביעו בעדי, ואולי בכלל לא תצביעו, אל הקלפי לא תגיעו, יד מהכיס לא תוציאו, פתק במעטפה לא תביאו, לא תשלשלו, לא תקיעו, לפחות בוודאי לא תשפיעו, גם אם מישהו תפתיעו, לא אתם את הרעב תסביעו, לא משנה מי, מה הוא, מי הוא. כן, אולי בכל זאת, בכלל, לא תצביעו. בטח לא בשבילי. Thank you so much, ladies and gentlemen. This has been very nice to be with you. רדיו ירושלים 101 FM, התוכנית סלט גרוב עד השעה 10, ובאולפן איתי יושב מאיר אריאל עם דיסק חדש, דלתות נפתחות מעצמן, דיסק בהופעה. שוב שלום מאיר. ערב טוב. בהופעה וגם בדיסק להופעה, מאיר, מיקי שביב שר שיר שנקרא Don't Bogart the Joint מתוך Easy Rider. כן, מיקי ויהודה שרים את זה, כן. וגם לך היו כמה התעכלויות עם שלטונות החוק בנושא מה שקרוי בחוק סמים מסוכנים או סמים אסורים. כן. זה די מקובל לחשוב בציבור שאנשים במקצוע שלך לא ממש אומרים על החוק בנושא הזה, אבל אתה הרבה פעמים יצאת בגלוי או שיצרת שאתה לא... כן, הייתי לא כל כך להתייחס לזה, אבל להיות ושאלת, אני... לגבי דידי, החוק, מה שנקרא חוק פקודת הסמים המסוכנים, לא ממש חל עליי בזכות המילה מסוכן. זאת אומרת, אני יודע שאני יוצא מן הכלל, לא עבריין. אני עבריין רק על הנייר. מבחינת אדם לחברו, אדם למקום, אני בסדר גמור, לפחות בעשר השנים שאני מחוץ לקיבוץ, לא זוכר שיש נגדי איזושהי תלונה של מישהו. ובטח שלא בהשפעת החומר הזה. וזה לא נושא לדעתי לדון בו, בגלל שמבחינת סדר יומי, או החלק שהוא תופס ביום שלי, הוא מאוד קטן ושולי. התקשורת אוהבת לעסוק בזה, זה נכון. ולדעתי, היות והתקשורת עובדת, בייחוד המסחרית, על בסיס של פיתוי מתמיד, של האוזן של השומע, פיתוי וגירוי ושידול, אם זה לקנות מים קרים, אם זה לקנות פוליסת ביטוח, או להצטרף לאיזה תוכנית לימודים וכיוצא בזה, העיקרון של הפיתוי והגירוי והשידול עומד בתשתית התקשורת. אז כל נושא שאתה מדבר עליו, בין אם בחיוב, בין אם בשלילה, בין אם אתה מתנגד לו, בין אם אתה בעדו, אתה נמצא משדל לדבר עבירה. בקיצור, כל אותם דברים שמחוץ לחוק. ואף כי ראינו מחוקקים שבריש גלי, היינו חברי כנסת,
עוברים על החוק ומצהירים על כך. כמו למשל הסיפור של ערוץ 7, כמו למשל הסיפור שעכשיו יוצא לדרך עוד איזה ערוץ פיראטי, ובריש גלי ראיתי מחוקק, היינו חבר כנסת, דדי צוקר, שמכריז על עבריינותו, אני לא יודע אם, לא צריך לתבוע אותו, כאילו עבר על איזשהו לא תעשה של חבר כנסת, הוא בפירוש עובר על החוק, במוצהר. ואני חושב שאם כך, עבריינות היא שם המשחק במדינתנו למעצבה, ואם אוצר המדינה מכריז שרבע מהכנסות המדינה זה מכנסות, הריינו חברה צורכת עבריינות, ויותר ויותר נותנים לזה לגיטימציה, אז כל עבריינות שאתה בא להאשים אותי, למעשה בעיניי ממש בטלה בשישים. טוב, אני לא... לא התכוונת ש... לא, אני לא... רציתי רק להגיד שמה שאנחנו שרים בהופעה, מיקי שבי ויהודה, זה מעין הצגה של שורשים, מאיפה החברים של קריזמה באים מבחינה מוזיקלית. Don't Bogart the Joint הרבה יותר מעניין מהבחינה המילולית שלו מאשר משהו כביכול מצית. בוגארט זה היה אמפרי בוגארט, כידוע לך, וסיגרים היו נתקעים אצלו בפה, ומתייבשים, נחבים. אז המושג בוגארט בין מהשני יסמים והשחטות, זה מישהו שמעכב, שם, באמריקה אני מתכוון, מי שמעכב את הג'וינט, יותר מדי הזמן אצלו בפה, אז אומרים לו, Don't Bogart the Joint, כן? אל תייבש אותו עד שהוא יתייבש לך כמו הסיגר של האמפרי בוגארט. אז זה מבחינתי הרבה יותר מעניין בצד ה... איך לקרוא לזה? ההגה של השפה או הדימוי של השפה, הרבה יותר מאשר עצם הדבר עצמו שכביכול נידון בו. רמזת קודם שמה שעשית או מה שאמרת זה בעצם משהו שהתקשורת או אנשים מסוימים לקחו ובתור לחם חוק של המקצוע שלהם ניפחו והשתמשו בזה כדי למכור יותר או... כן, המסחרי ודאי שכן. במסגרת קידום המחירות של התקליט הקודם שלך, ברנרד ולואיז, היו גם כמה רעיונות בכלי התקשורת שבהם נחשפת חייך הפרטיים, חיי הנישואים. כן. השבוע בזמנים מודרניים יש רעיון גדול איתך שבו אמרת כמה דעות שאולי לא ימצאו חן בין כמה אנשים גם כאן וגם המאזינים. כן. אתה חושב שזה עניין תקשורתי, או שזה עניין שאתה רוצה להגיד ולהפיץ? אני עומד מאחורי המילים, אם אנחנו דנים לגופו של עניין, אבל בואו לא נשלה את עצמנו. זה מהלך, אני קורא לזה בספורט, של יחסי ציבור. זה מהלך של יחסי ציבור. זה לא בלתי נמנע. זאת אומרת, אם אתה רוצה להוציא תקליט, ולמכור אותו לקהל, אם זה לא בלתי נמנע שתחשוף את חייך ותחשוף את כל משנתך לעיני כולם, כדי למכור את אותו דיסק. אני חייב להגיד לך שזה בפירוש נמנע. לא שזה לא בלתי נמנע, זה מיותר. זה לא רלוונטי וזה לא שייך בכלל לדיסק. יחסי ציבור או התקשורת שבאמצעותם כביכול אומנים שמייצרים משהו, מגיעים אל תודעת הציבור, דורשים מהם מה שדורשים מהם. והם, בוא נקרא לזה ככה, אני רואה את עצמי כמו איזה זונת צמרת שלוקחת הרבה כסף בשביל השירותים שהיא נותנת, אבל מודעת לזה שהיא זונה, לא, אין אשליות פה. למשל, אתה מבין? כלומר, אין פה רמה מוסרית. אתה אומר, זה חוקי המשחק. אני משחק בחוקי המשחק. חוקי המשחק הוא לייצר נוכחות, לייצר תשומת לב, לתקוע את השם בתודעה, בין אם בצורה חיובית, בין אם בצורה שלילית, מתוך תקווה שבדרך שקראת בעיתון, תשמע ברדיו, ואולי גם תראה בטלוויזיה, ואולי מעצמך תלך לחנות ותקנה דיסק. אני לא מאמין שזה פועל ככה, בצורה שתיארתי לגביי, ואני לא בטוח אם לגבי אחרים, קטונתי מלהגיד את זה, הראיה שאנשים מפרסמים בתקשורת, וכנראה שזה מצליח להם. אני לא ראיתי גידול במחירות אחרי שהופעתי בתקשורת, בצורה מאוד יחסית בסדר.
זה אף פעם לא אני שתרמתי את הדם. אתה מבין אותי? זאת תמיד באו אליי וביקשו את ליטרת הדם, ופעמים שיחקתי, פעמים לא. הפעם הצעתי כמה גלונים של דם שאתם רק רוצים, כל מה שאני יכול להגיד להצדקתי, כי אני לא סובל את עצמי בקטע הזה שמדבר בכלל על מישהו בפרסיה. בסופו של דבר יש תמיד בן אדם מאחורי המותג האומנותי או הזה, מחובר למשפחה, מחובר לילדים. כמובן, הוא לוקח בחשבון את הסיכון, אתה לא עושה לו דבר אחר שהוא לא עושה לאחרים. כשאתה משמיץ איש תקשורת, אתה יכול להגיד, בוא נגיד, טליין מטליין פטור. זאת אומרת, מה שאיש תקשורת כבר עושה לאנשי ציבור, וכשאתה אומר, למה אתה מפרסם דברים שלא מביאים לטובת הציבור, אבל רק יכולים להזיק לי, הוא אומר, אתה עשית לעצמך שם, תעמוד בזה. תסבול את זה. מה אתה חושב? שרק דברים טובים? היות ואתה כבר שם, כל פיפס שלך הכי שלילי, אנחנו חייבים להגן על הציבור ועל זכותו לדעת, וכן הלאה, כל הבבלת הבלתי נלאה הזה, שרק מסתיר בצורה מאוד שקופה מגמות מסחריות פשוטות. אם מעריב, למשל, בתור דוגמה, היה מוכר מעל 500 אלף עותקים, בספק אם עניין הזקנים המשוגעים קצת, שגוזלים אותם שם באיזה מוסד, ניצולי שואה, היה מעסיק אותם כל כך, או אדם האתיופי. כן, לחשוב שכל הדברים הגדולים שעיתון מדבר עליו, ותקשורת, הוא בעצם רק אלמנט מסחרי שבאמצעותו מה שמעניין אותם זה למכור, זו המציאות. אתה אומר, אף אחד פה לא יותר מדי צדיק. אתה מבין? שאף אחד לא יתפרצף ממש יותר מדי. כולם עוסקים פה במסחר, בדם, כי להערכת כולם, זה מה שהקהל רוצה. אז אוקיי, אז פעם אחת במקום שדן שילון, למשל, לשפוך את הדם, נטיז את ראשו פעם אחת, שיתגלגל על צלחות, על שולחנות הציבור. אם הוא יסבול מזה מסופקני, ואם הרייטינג שלו יסבול מזה עוד יותר מסופקני, להפך, בינינו שווה לו להיפגש איתי, כי בסך הכל לדעתי שיחקתי לידיו שלו, של אחיו, שאר הגיבורים שהוזכרו שם. זה לא שאני חושב שזה נכון לעשות, זה בשום אופן לא נכון לעשות. אבל לא נראה לי שבמציאות המסוימת שבה אנחנו חיים, יש דבר נכון. היינו, אנחנו חיים במציאות לא נכונה, נקודה. אז נשארה רק המוזיקה, אפשר להגיד, שהיא נכונה. אינשאללה. בוא נשמע בינתיים, לפני שנמשיך לדבר בנושא הזה ונושאים אחרים, את אולי בעניין הזה מספיק, לא? אוקיי. בואו לא נשכח שאנחנו עם דיסק פה. הנה, שדות גולדברג. כן. ילדתי שלי, אל תלכי לבדך, אל תלכי לבדך בשדה המזב. ילדתי שלי, אל תלכי לבדך, הוא ימכור לך מרחב השדה המוסב. הוא יקסום לך אלף גוון בחידת מרחקיו, אך בכל מקום לבוא אבן, ובעיניי צו כזב צו אכזב. ילדתי שלי, אל תלכי לבדך, בשדה המוזב. ילדתי שלי, אל תלכי לבדך, הוא ימכור אם ואב, השדה המוזב. תן לך
בענניי. הוא יביא לך מטרץ, פרדס ענק, קרקור, צללי בננה, רק ליבך נמרץ, נמרץ נשרץ, ונמחץ. Oh, my little girl, excuse my English, don't you go away, don't you go by yourself in these golden fields. It's the beautiful sound of Louisiana, you know, never mind all the rest. I'm gonna tell you, mama, don't you fly out from your nest. It's the best. Don't you fly out from your nest. It's the best. Or else you're going to do some est. Test your rest. Blow your chest. Move your ass. Throw some chest on the boys. Amen. Amen. Jews, for Christ's sake. Yaldati sheli, al telchi levader, al telchi levader, basalte amozav. Yaldati sheli, אל תלכי לבדך. לא, אינני הולך. אל תלכי נגמר. שדות גולדברג עם קצת שירה באנגלית. החליל היה של אדם אדר. נכון, נכון. שמענו אותך שר קצת באנגלית בסוף, וגם דיברת קודם על שורשים מוזיקליים אמריקאים. אתה עדיין שומע דילן או שירים מהתקופה? אני לא שומע שירים מתקופות במיוחד, אבל אני שומע דילן. אני שומע טאג' מהל, אם זה אומר לך משהו, okay. זמר בלוז. אני שומע פרד מקדואל, אם זה אומר לך משהו. Okay. כן, okay. חשבתי שלא. הוא שייך לדלטה של המיסיסיפי, יש לו סגנון מאוד מיוחד, שהוא לא ידוע, אני יודע שהוא לא ידוע, לא דווקא משום מה אני מקשיב. וברדיו לאחרונה אני מקשיב למונטה קרלו דווקא. מבחינת זמרים ישראלים, יש מישהו ש... שאתה מעריך? אני מעריך רבים וטובים, בכלל, כל זמר שיוצא אני מעריך אותו, אני אומר, וואלה, אתה לא יודע כמה אומץ יש לך, ולאיזה צרה אתה מכניס את עצמך, אבל אני מעדיף, בגלל שזה המיליה, או כאילו, זה לא דין שאני אדבר בסימפתיות או אנטיפתיות וכיוצא באלה. לא חושב שזה נכון. אתה נמצא במיליה הזה כבר די הרבה זמן. כן. עבדת עם אנשים מאריק איינשטיין, כן. שלום חנוך, ריטה כתבת על השיר, נכון. ניסים גרמה. נכון. סך הכל, בתחום הזה של מוזיקה, שהיא בדרך כלל מוזיקה לאנשים צעירים. אתה כן. כבר, אתה חושב שיש תפקיד לגיל? זאת אומרת, נגיד בוב דילן עדיין שר ומוציא דיסקים. כן, אבל אם הקשבת לדיסק האחרון שלו, Time Out of Mind,
הוא כאילו מזמין את כולם או מכין את כולם לכיבוי אורות כללי. ברור שבמישור אישי אתה יכול להבין זה על בסיס אישי, אבל בדימוי אתה יכול לחשוב שהוא אומר העולם, יש לו שם שיר שנקרא It's not dark yet, but it's getting there. כאילו עוד לא חושך, אבל זה הולך לשם, זה מגיע לשם. יש משמעות לגיל, יש הרבה מאוד קהל שצמא לביטוי או להיות מבוטא בשירים, אבל הגילאים העיקריים שמקבלים איזשהו התייחסות על הבעיות שלהם, זה בעיקר הגילים הצעירים, מ-14 עד 22. גם זמרים שעברו את הגיל הזה מתייחסים לגיל הזה. ורוב רובם של בעלי משפחות, נקרא לזה, רוב רובו של הציבור שעסוק בפרנסה, בעול משפחה וכיוצא באלה, בגידול ילדים, בשימור וטיפוח הורים, כל הציבור הזה די מקופח מבחינת הבעייתיות של הקיום שלו, וכפי שהיא לא משתקפת בכלל בזמר. אני לא יודע לגבי תיאטרון שאני כמעט לא הולך, וספרים שאני כמעט לא קורא, אבל בפזמון הקל, מה שנקרא, או בזמר שמשדרים ברדיו, אין התייחסות לבעייתיות או לגיל המסוים הזה. והוא הגיל שבעצם נושא בעול ההחזקה של החיים, אם זה בגידול הילדים, אם זה בשמירה על ההורים, והפרנסה והניהול השוטף של החיים. והוא די מקופח. ניסינו בברנרד ולואיז לתת לזה איזשהו ביטוי, ולא כל כך הצלחנו בגלל מה שאנחנו קוראים יחסי ציבור שליליים, שליוו את הוצאת הדיסק, בין אם במקרה, בין אם שלא במקרה. מה זאת אומרת? בדיוק אי אלו אירועים בחיינו הפרטיים נחשפו לציבור, או איזה פליטת פה שלא כל כך מוצלחת שלי, שקיבלה ניפוח חסר תקדים בעיתון, כעבור איזה חודש. כל אלה ביחד, ועוד איזושהי אמירה מגונה של גלי צהל על אחד מהשירים של הדיסק, כאילו בכתרוג שלהם, השיר הכי גרוע של השנה, מ-5 עד 1. ו... אחד מהשירים של הדיסק, או השיר המוליך, או שהיה ללהיט בעצם, ושאגב נוגן לא מעט בגלי צהל עצמם, זכה לכינוי, לתואר, השיר הגרוע של השנה, של תשנ"ז. וזה לא ממריץ יותר מדי קהל לקנות דיסקים, מה גם שהגילאים שאליהם פנינו, הם לא קוני דיסקים. מה גם שבכלל יש לי חשש כבד, שמאז יציאת התחנות האזוריות והשפע העצום שמציעים ברדיו ובטלוויזיה, אנשים לא ממש מקשיבים לדיסקים, אפילו אם הם קונים אותם. הם קונים אותם ושמים אותם בבית, אבל מקשיבים לרדיו. אבל זה יותר, אני חושב, אם מותר לי, לא רק תחנות הרדיו, אלא הרבה יותר ערוצי הכבלים והמגוון התקשורתי האלקטרוני לחזותי יותר, שאנשים פשוט רואים טלוויזיה ולא שומעים מוזיקה. מסכים איתך. אני חושב שהמקום היחידי שבו שומעים פחות או יותר קצת מוזיקה זה ברדיו, של האוטו בעיקר, כשנוסעים בפקק, יש זמן קצת להקשיב, ואם קורה לכולם מה שקורה לי, אז לא מקשיבים לאף שיר עד הסוף, ולאף תחנה עד הסוף, פשוט קופצים מתחנה לתחנה, בתקווה למצוא משהו. הוא עדין בטלוויזיה, זאת אומרת, התוצאה שואפת לאפס. כיוון שאתה קופץ ממקום למקום, אז אין לך משום דבר משהו שלם, ובסך הכל אין לך כלום. אז בעידן כזה של זיפזופ בין ערוצים ורצון לסיפוק מיידי, מה התוכניות שלך עכשיו? זאת אומרת, השירים שלך ברובם, הם דורשים רמה מינימלית של קשב וריכוז. כן. וזה אנשים, אתה מסכים איתי, מאבדים לאט לאט. כן. יש לך, התוכניות העתידיות שלך כוללות אותו קו, הליכה באותו קו, או אתה מתפשר לא, עם אנחנו, המציאות? לא, אנחנו באריאל הוצאות, שזה החברה שבינתיים מוכנה להשקיע בי קצת, חושבים על שינוי, כלומר נמשיך לעשות דיסקים, אבל בקצב הרבה יותר איטי,
והראש מתחיל לפנות אם לכיוון של התיאטרון, אם לכיוון של הספרות, וקולנוע, ואולי, אולי, אולי, אם אני אצא קצת מההקלטה של הדיסקים ואני אפסיק להיות זמר, אולי גם רדיו ייכנס, כמו איזשהו דרך ביטוי, יכול להיות. אבל לכתוב, אני מתאר לעצמי ששירים, אני מתכוון תמיד לכתוב, אולי יצליח לנו לעשות סרט או מחזמר, מה שבא לי נורא, ולכתוב איזה ספר הגיגים בשם ספר התירוצים א', שזה מחשבות ברמה מופשטת, פילוסופית, אבל תחת המסווה של מה שאתה מצליח לסבר למישהו את העין, את האוזן, בשביל שייתן לך לעבור, כן? כאילו איזה תירוץ אתה מביא לו בשביל שהוא ייתן לך לעבור. על זה יתבסס הספר, פחות או יותר. אז אנחנו בוודאי ניפגש מתישהו בעתיד ונראה מה מהתוכניות האלה יתגשם. בינתיים, בלי שהרגשנו, עבר הזמן. אנחנו ניפרד ממך בשלב הזה. תודה רבה לך, מאיר אריאל, שבאת לכאן עם הדיסק החדש שלך, דלתות נפתחות מעצמן, ותבוא לבקר. בשמחה, תודה רבה לך, מנשה. אנחנו נסיים עם השיר האחרון בדיסק, שהוא שיר של דילן. כן, זה נקרא Knocking on Heaven's Door, היינו נוקש על דלתי מרון, כפי שתרגמו את זה פה. בקריזמה עשינו לזה תרגום טיפה חופשי יותר, שרים את זה קצת בעברית, קצת באנגלית, ומקווים תמיד לטוב. Knock, knock, knocking on heaven's
I put my guns in the ground. I can't use it anymore. That long black cloud.